ערב טוב ושלום רב לכם מאולפן קולבוטק. התחקיר שלנו הערב חושף בפנינו מקרים מזעזעים, מחדלים שלא האמנו שהם קיימים. ממש כאן בפתח תקווה ברחוב דוב ימיני ישנה ישיבה תיכונית, ישיבה תורנית לאומית למרחב. ממבט ראשון, ישיבת למרחב נראית כישיבה ככל הישיבות. יש בה מגרשי ספורט, בית מדרש, כיתות לימוד ואפילו חדר מחשבים. וכמו בכל ישיבה גם בה יש חדר אוכל. אלא שכאן מתגלה התרמית הגדולה. בחדר האוכל התמים לכאורה הזה מוגש מדי יום אוכל שכך מסתבר אינו ראוי למאכל אדם. ארוחת צהריים רגילה מכילה אורז קשה ויבש שמתבשל במרוכז בתחילת כל שנה ומוגש לתלמידים שוב ושוב בכל יום. עצמים לא ברורים צפים בשמן, שלהם נלווים נגזרים רקובים. גרגרי תירס ולעיתים קרובות גם שערות ארוכות שמקורן אינו ידוע. הסחוק, מתוק ונוזלי, החומוס המוגש לתלמידים רווי בקולפורמים ובגושים מוזרים שגורמים לו להיות צמיגי ורירי, והמרק האדום עלול להכיל בתוכו חפצים מפתיעים. אבל זה לא הכל, צוות קולבוטק העמיד מצלמה נסתרת כדי לעקוב אחר התהליכים שעוברים על המזון מרגע הבאתו לישיבה עד הגשתו לתלמיד וגילה את הממצאים הבאים. ממש ככה, והתלמידים אוכלים ושותקים, בולסים את האוכל המזעזע הזה ובולעים. אולם לא יכולנו להישאר אדישים לנוכח המראות הקשים, והחלטנו לעשות מעשה. תחקירן קולבוטק חדר עם המצלמה הנסתרת למטבח הישיבה על מנת לחפש ראיות. הוא מצא שם ירקות רקובים כגון עגבנייה אכולה למחצה, ומלפפון מעופש ומעוך. כדי לשפוך מהתור על הפרשה הנורא ערכנו רעיונות למספר תלמידים בישיבה. זה מה שהם אמרו. מה זה? מה זה? אתה מוכן להגיד לי? תסתכל, אני לא רוצה שתעלה את זה. תסתכל על זה, מה זה? זה אמור להיות חבילה. מה זה? זה בייקון עם... זה הגועל נפש הזה, תאמין לי. לקחו נקניקיות זה בייקון. האוכל פה... איזה אוכל מסריח. איזה אוכל מגעיל. אכן נראה שלא כל התלמידים בישיבה סובלים בשתיקה, וחלקם אף עורכים מרד של ממש כנגד האוכל בישיבה. איזה אוכל מגעיל! במהלך הכנת הכתבה פנה להפקת התוכנית א', תלמיד לשעבר בישיבת למרחב שנושא עמו יום יום את הזיכרונות הקשים שנותרו לו מהאוכל בישיבת למרחב. אני זוכר את זה כאילו זה קרה אתמול. הכל התחיל לפני כמה שנים כשהגעתי פעם ראשונה לישיבת למרחב. שמעתי עליה הרבה, אמרו לי ישיבה טובה, הכל מעולה, ובאמת ביום הראשון שהגעתי לשם הכל היה בסדר עד שהגיע בעצם הזמן של ארוחת צהריים ואני הלכתי לחדר אוכל. הלכתי למקום שלי, התיישבתי ליד חברים ובהתחלה לא חשבתי כל כך לגעת בזה, אבל ראיתי שאנשים אוכלים וגם הרבנים אכלו ואמרו שזה טעים. מסתבר שבעצם רימו את כולנו, אני לא יודע, אני פשוט ראיתי את כולם תאומים, אז אמרתי שאיתם גם. אז טעמתי. ברגע שהדבר הזה נגע לי בפה, הבנתי שעשיתי טעות. הדבר הזה לא ראוי למאכל אדם. זה פשוט מחדל שבדור שלנו, עם התרבות, עם ההתפתחות הציוויליזציה, נותנים לאנשים, תלמידים, ילדים, לאכול דבר כזה. זה לא אכיל רבותיי, זה לא אכיל. כיום, אחרי 3 שנות שיקום בבית לוינשטיין, אני יכול להגיד לכל תלמידי המרחב,
חזקו ואמצו ותעשו הכל כדי להפסיק את המחדל הנורא הזה. אבל יש תלמידים בישיבה שבשונה מאלף החליטו שנשבר להם. זה התחיל בבוקר רגיל כשהגיעו לחדר האוכל. הם לא ביקשו יותר מדי, רק מעט חלב כדי להרוות את סימונם בקפה חם. אולם כאן הם נתקלו בקשיים כשהישיבה סירבה להעניק להם יותר מ2 סנטימטר של חלב. לא נותרה להם ברירה אחרת. בהחלטה נחושה הם החליטו שהם מתגנבים בשקט אל מחוץ לכותלי הישיבה. התלמידים יצאו מהישיבה, ואחד מהם אף העיז פנים וחטף את מעילה של הומלס חסר ישע. שני התלמידים ממשיכים בדרכם לעבר יד יצחק, סיטונאות מזון. הם נכנסים למקום ומתחילים להעמיס דברים על עגלה. כשניסינו לצוטט לשיחתם, גילינו מה הם מחפשים. הנה שניצלים איכותיים. בחיפושים אחר דבר מאכיל, התלמידים הרחיקו לכת וניסו אפילו מוצרי מזון בלתי רגילים. סלם, זה לא החטיף מהישיבה? בשלב זה החלטנו להתגלות בפניהם. שלחנו את תחקירן קולבוטק כדי לדרוש מהם הסבר למעשיהם. מה אתם עושים פה? מה, אין לנו אוכל בישיבה. לא שאין אוכל בישיבה, הוא מעפן. לא אוכל כלום. החלטנו לקבל קצת תשובות. יצרנו קשר עם 2 מתלמידי הישיבה שפנו למנהל האדמיניסטרטיבי. והוא שלח אותם לגלות בעצמם מכאן מגיע האוכל לישיבה. התחנה הראשונה שלהם הייתה המוסך, משם נדרשו לקחת שמן לטיגון המזון. במוסך נתנו להם את שמן המנועים שלהם, שלטענתם מגיע באופן קבוע לישיבה. אולם התלמידים התעקשו לבדוק אותו במקום. התחנה השנייה שלהם הייתה תחנת הדלק, כדי להשוות בין סוגי השמן השונים ולהחליט מה מהם יותר גרוע כדי שאותו יביאו לישיבה. תראה לי את השמן שאתם מביאים? זה השמן שאנחנו מביאים לישיבת המרכז. תודה רבה. התחנה הבאה הייתה מרכז המזון בבארות יצחק. התלמידים נדרשו לצוד עופות ולהביאם לישיבה, אך העופות לא נשארו במקום לחכות להם. האוכל! הם זעקו לשמיים, אך ללא הועיל, העופות כבר התעופפו להם לבלי שוב. לאחר שהתייאשו מהעופות הם פנו לברר מדוע יש כה מעט חלב בארוחות הבוקר. לעיניהם המשתאות נתגלו מרבצי פרות שיושבות ורובצות להם בסטלנות ואינן מניבות חלב. נראה שהמצב לא עומד להשתנות בישיבת למרחב, והתלמידים ימשיכו לסבול מהמזון המוגש להם מדי יום. הפקת התוכנית פנתה להנהלת הישיבה לתגובה, ומהם נמסר אין תגובה. לסיום התוכנית נשדר שיר נוגע ללב שכתב וביצע אחד מתלמידי למרחב, אביעד סלם. תודה שצפיתם בנו, להתראות.